טוב, מורד, מה אנחנו הולכים לראות היום? היום עומדים לראות את הטקס חגורה שלי, המעבר בין חגורה צהובה לכתום צהוב. זה בגלל שאני השקעתי הרבה מאוד בג'ודו, התמדה, כמו שאומרה, למידה, ו... ותוארים. ומראים את זה בתוך הקרב את הכל. ויש לך גם תואר של סגן אלוף תל אביב. תואר סגן אלוף תל אביב, למרות שזה לא קשור יותר מדי. ועכשיו לטקס. טוב, מנים?
Yeah.